Заходим в магазин и будем смотреть, что мы тут имеем. Что это такое? Лазер какой-то. כבל פלדה לך. אין לי, גם לך, חייב אותך לפי מטר. ארנס דיאפי. יש גם ימים מסוכמים כאלה, אתה אומר, אני רוצה לשבת בהם. כבל פלדה לפי מטרי. יש צילום. מי צריך עזרה? אריק אומר זה למלאי לפתוח אותו, להקים אותו ולעשות את זה כמה דברים בארץ. לא עכשיו, שלנו. תחליף אותו וכמה אתם עושים שם, זה, תעשו מעלות, תראה, אינטגרציה הזה, לא, קצת עבודה עושה את זה. אבל הוא לא כולו גמיש. גמיש לב... מה לקחת? לא, זאת נטענת. על סוללה, אתה צריך בשביל הסוללה וגם אתם.